רגע, רחלי, תלופפים היד. רגע, 3, 4 אוקיי, רחל, לא הסתכלת למצלמה, עוד פעם. עוד פעם, 3, 4 אי שם, לפני 70 שנה, השנה היא 1940. המקום, ארץ ישראל שלפני קום המדינה. ברחבי העולם משתוללת לה מלחמת העולם השנייה. כאן, בארץ ישראל, נאבקות המחתרות לגרש את הכובש הבריטי. וביפו, שעל גבול תל אביב, בתוך דירה קטנה אך מלאה באהבה, גרים יפת ומרים צדקה ושבעת ילדיהם. יש מקום רחוק אחרי הים. יפת, אבי המשפחה, מאוהב עד כלות באשתו מרים, ממשפחת חייקין. משפחתם מונה עד כה 7 נפשות. אברשקה, בנה של מרים מנישואים קודמים, 5 בנות נוספות ובן. הבית שם, אחרי הים, אני זוכר בליל שבת הנר דולק. סיפורנו מתחיל בשעת צהריים של יום שבת. יפת מתכונן לתפילת שבת בצהריים. סביבו המולה רבתי. אשתו מרים עומדת ללדת בכל רגע. כל בני המשפחה נרגשים ומצפים ללידה המיוחלת. הם מקווים כי הנה סוף סוף ייוולד בן נוסף במשפחה. בתיה, ביתם הבכורה של יפת ומרים, דואגת למים חמים ליולדת. ציפור מדמיינת כיצד תעזור בחינוכו ובלימודיו של הרך המיועד. יהודית מדמיינת כיצד תלמד אותו להיות שובב. יפה דואגת שהכל סביב יהיה נקי ומסודר. ורחל יושבת וכותבת לו שיר. וצודיק? לצודיק לא ממש אכפת. יפת מעריך בתפילה. הוא מצפה לשמוע את קריאות השמחה על לידתו של הבן, שיהיה אח נוסף לצודיק. וכדי להוסיף לתפילה ברכה מיוחדת להולדת בן זכר, הוא מעריך את התפילה, הוא מעריך. הוא מוסיף עוד ועוד קטעי תפילה בהמתנה לבשורה המשמחת. האם מרים כבר נמצאת בשיאה של הלידה. והצירים הולכים ומתגברים, והיא מחייכת בינה לבין עצמה, מקווה להעניק לבעלה יפת אהוב ליבה, בן נוסף. ומה אם תהיה זו בת נוספת? שואלת המיילדת. בן, בת, לא חשוב, אומרת מרים, העיקר שתצא כבר. ובאמת, לאחר כמה שעות של צירים, יצא לאוויר העולם. יצא? לא, יש לנו פה תיקון. יצאה. שניות בליל. יצאה. תינוקת יפהפייה. ובעוד כולם מסביב המומים מגודל ההפתעה, מחבקת אותה מרים אל ליבה, ומעניקה לה את השם פנינה. יפת, השומע מרחוק את הקולות, מבין ויודע. גם הפעם נולדה לו בת. הוא מסיים את התפילה וניגש לראות את שלום אשתו והתינוקת שזה עתה נולדה. הוא רואה את חיוכה העדין של מרים ופונה להביט בתינוקת. הוא מביט אל תוך עיניה ומעניק לה את כינוי החיבה ננה. לי לא מרדתו מעדתו. ננה, פנינה, מביאה אור חדש לכל משפחתה. כולם אוהבים אותה ודואגים לה.
בתיה מלמדת אותה סדר ומשמעת, ציפורה מלמדת אותה קרוא וכתוב, יהודית מלמדת אותה את סודות הנשיות, יפה מלמדת אותה את עבודות הבית, רחל מספרת לה סיפורים, וצודיק, איפה צודיק? אף פעם לא ברור איפה היה צודיק. בוקר בוקר את יאור, אך מעל כולם, אמא מרים ואבא יפת מעניקים לכולם חינוך ופרנסה, והכי חשוב, אהבה. כל זה בבית קטן על גבול יפו תל אביב. השנים חולפות. פנינה כבר בת 6. היא לומדת בכיתה א' בבית הספר יחיאלי בנווה צדק שבתל אביב. מלחמת השחרור פורצת. בית המשפחה נמצא על גבול יפו תל אביב, בתווך בין ארגוני האצ"ל והלח"י לבין ערביי יפו. ההפגזות והיריות ניתחות על הבית מכל עבר ללא הרף. יפו ירתה על תל אביב, ותל אביב השיבה אש. אמנם בשנתיים האחרונות היו נשמעות יריות מדי פעם, אך זה היה נמשך זמן קצר. הבריטים היו מכריזים על עוצר, וזה היה נפסק. אבל הפעם שמעתי את אבא אומר, זה לא ייגמר כל כך מהר, ואולי לא ייגמר בכלל. נראה שאבא ידע היטב מה הוא אומר, כי מדי פעם היה מתכופף על מכשיר הרדיו שהונח על שרפרף נמוך ומאזין לחדשות מכל מיני תחנות. שלום לאור חזונם של נביאי ישראל. באחד הבקרים הופיע אבא בפתח החדר והודיע, הטקסי למטה, כולנו נוסעים לשכם, עד יעבור זעם. יפת מחליט לפנות את משפחתו ולנדוד חזרה לשכם, אותה עזב לפני 20 שנה כדי לאפשר עתיד חדש לו ולבני משפחתו. ואילו כעת, עליהם לחזור אליה. לאחר מסע נדודים מתיש, המשפחה עוברת לגור בשכם, בביתה של פועה, אלמנתו של בנימין, בן דודו של יפת. באותם ימים בדיוק, מכריז בן גוריון על הקמת מדינת ישראל. תוקף זכותנו הטבעית וההיסטורית, ועל יסוד החלטת עצרת האומות המאוחדות, אנו מכריזים בזאת על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. היא מדינת ישראל. בכל רחבי המדינה החדשה פותחים בחגיגות, אך המשפחה הנמצאת באותם ימים בשכם מוצאת עצמה מחוץ לגבולות מדינת ישראל מבלי יכולת לעבור את הגבול. אלו הן שנתיים קשות מנשוא עבור המשפחה. הם חווים קשיים והתנכלויות לאומיות מצד ערביי שכם כלפי הזרים אשר הופיעו פתאום. מרים, אם המשפחה, מחליטה להבריח את הגבול יחד עם יהודית, אחת מבנותיה. וזאת כדי לנסות וליצור למשפחה אפיק חיים חדש במדינת ישראל שזה עתה נולדה. מרים ויהודית מבריחות את הגבול, ופנינה נותרת ללא אימה בלב סביבה עוינת. נחמה קטנה נמצאת לה בדמותו של ילד בן 7, המתגורר אף הוא באותו בית, והעונה לשם מג'ד. לאחר חודשים ארוכים, בשנת 1949, מצליחה מרים בעזרת ידיד נפשו של יפת, יצחק בן צבי, שהיה לימים נשיאה השני של מדינת ישראל, לאפשר לבעלה ולילדיה לחבור אליה, למדינת ישראל. סוף סוף, לאחר שנתיים של סבל וחרפה, עוזבת המשפחה את שכם ויוצאת במסע חזרה למדינת ישראל.
פנינה נפרדת מהילד מג'ד ויוצאת עם אביה ואחיה למסע חזרה הביתה. אל ארץ צבי, אל דבש שדותיה, אל הכרמל והמדבר, אל עם אשר לא יחשב, שאת בניו לא יפקיר לשר, אל ארץ צבי. האוטו נעצר, נתבקשנו לרדת מן האוטובוס, ירדנו. נתבקשנו להיכנס לאולם הקרוב, נכנסנו על בהונותינו. האולם היה מלא שולחנות ארוכים, מלאי כל טוב, אך את מי ראיתי מרחוק, בקצה האולם, עומדת ומחכה. אמא! צרחתי בכל כוחותיי, רצתי אליה בכל המהירות האפשרית ומצאתי את עצמי בין זרועותיה, מצאתי את אמא. אל ארץ צבי, אל דבש שדותיה, אל הכרמל. למחרת בבוקר מאירה מרים את פנינה ולוקחת אותה אל בית הספר יחיאלי, אותו עזבה לפני 2 ואל חברותיה, אותן לא ראתה זמן רב כל כך. היא מצטרפת אל חברותיה ללימודים הישר לכיתה ג'. מורותיה וחברותיה של פנינה משתאות על כך שידיעותיה בעברית ובחשבון נותרו כאילו מעולם לא עזבה את בית הספר. כל זאת בזכותה של ציפורה, אחותה, אשר הוסיפה ללמדה יום אחר יום לכל אורך התקופה הקשה בשכם. בשובה אל בית הספר, פנינה מתגלה ככישרון בכתיבת חיבורים, שירים וסיפורים, כבעלת כישרון משחק וכמנהיגה מלידה. אל ארץ צבי, שדמעותיה נושרות על שדה חמניות, שעצבונה וששונה הם שתי בערב בבגד יומה. אלו הן 4 השנים היפות והטובות של פנינה בבית הספר כתלמידה אהובה ומצטיינת. בבית המשפחה חיה בצמצום, אך באהבה רבה. בקרבתה לאבא יפת ולאמא מרים מסיבים לה אושר רב. בחורף שנת 1954 היכה השכול את המשפחה. אמא מתה פתאום. לך אמא, את איתי, את איתי. זה היה היום בו חרב עליי עולמי. היום שממנו מעולם לא התאוששתי. שחייתי בצילו לאורך כל השנים. והגשם הזה שניתח בעוז בחוץ היה אות וסימן לחורבני. הפך את חיי לחורף אחד מתמשך. כמה זמן חייתי עם אמא. הייתי בת 13.5. רק התחלתי להבחין, לראות, לדעת, לרצות. ואני כל כך רציתי אותה לידי. אני זוכרת שבאותו ערב אבא ניסה לנחם אותי ואת עצמו כשאמר, ננה, ננה, אני אהיה לך לאבא ואמא.
אמא, אמא, הירח שר לך אמא, לאורו אומר לך אמא, את איתי, את איתי, אם רחקתי פנינה מתבגרת אל יתמות ארוכה. כאשר יפת, אביה, מנסה לפצות את ביתו הצעירה על האובדן הבלתי נתפס. היא בוחרת לא להיכנע ולהשקיע עצמה בלימודיה, בחברותיה ובחלומה להפוך יום אחד למורה. בסיום התיכון היא בוחרת ללמוד בסמינר קיבוצים במסלול הוראה. כשבגרו שייחור והוצאנו את הזמן על ביצות וכבישים, לא היו חתיכות בארצנו, אך היו יא חביבי נשים. אך איפה הן הבחורות ההן עם הקוקו והסרפן, עם הפטוריה והשבריה, למה כבר לא רואים אותן? הן היו אז רוחות כך ממעל על סוסי, אך הטרדה מגיעה מכיוון בלתי צפוי. יפת, אביה של פנינה, סבור כי יש להביא לבית אישה אשר תטפל בענייני הבית, והוא בוחר לשאת אישה חדשה. אל הבית מוכנסת האם החורגת. להלן תמונה שלה ברגע נדיר של שמחה. וממש כמו באגדות, פנינה מוצאת עצמה זרה בתוך ביתה. היא אינה יודעת את נפשה אל מול גודל המצוקה. אפילו הבית, המפלט האחרון שנותר, הפך לבלתי אפשרי עבורה. היא בוחרת לחדש את אותו קשר ישן נושן עם אותו ילד, אותו פגשה אז בשכם בהיותו בן 7. מג'ד. בהיותו גר בשכם אשר מעבר לגבול, ובהיות פנינה במדינת ישראל, הם מקיימים ביניהם חליפת מכתבים ודרישות שלום ברדיו כל ישראל, ומתראים פעם בשנה, בפסח. אולי כבר לא זוכרת צליל נשיקה עם ליל, העצב בידייך שנצמדו בכוח ולא נתנו מנוח, שוב לא אוכל לשכוח אהובה. הם הימים שלא ישובו עוד, לא, הם לא ישובו, לא, לא. לא, הם לא ישובו, לא, לא. הנה הם הימים, ימים יפים של קיץ, וצחוק על פני המים, תשובי אהובה. הם הימים שלא ישובו עוד, לא, הם לא ישובו, לא, לא. חיפשתיך היום לאורה של שקיעה, בין צללי הבתים
וצלילים ערבים שנשמעו לעת ערב ברחובות העיר. תרה אחר דמותך שתופיע, שתאיר זיכרון ישן, זיכרון בהיר, כשהלמות ליבנו נשמעה בינינו. לקראתך הולכת הנני במבט ארוך אל הכיכר צופה, מצפה לאהבתך. פנינה בוחרת לעזוב את ביתה ואת אביה ולעבור ולגור בשכם יחד עם מג'ד, בחיר ליבה. את ירח הדבש שלהם הם מבלים בטיול ארוך מרבת עמון דרך ביירות ועד לדמשק הרחוקה. علشان أنا أثير دايما محيرني علشان ماليش ليه إني تسهرني علشان أنا. הם שבים לשכם, לסביבה פרימיטיבית ונוקשה. את שעותיה הקשות מפיגה פנינה באמצעות האזנה ברדיו לשיריו של פריד אל-אטרש. פנינה כותבת ביומנה. החיים כאן קשים מאוד. אין כאן דבר אחד קרוב לחיי החברה החדשה בת המאה ה-20. פוחדת הנני מאוד שאיאלץ לבזבז את כל חיי בשגרה המשעממת והמייאשת הזאת. מטבח, שינה, פטפוט ללא תועלת וכדומה. חוששת אני מאוד שהנה יבוא יום ואשכח את שפת הוריי, אשכח את עברי המלא ואת כל אשר היה בנפשי. רוצה אני להישאר אותה פנינה, אותה בת שכולם העריכו ואהבו. מי ייתן? כשנה לאחר הגעתה של פנינה לשכם, נולדתי אני, בנם הבכור של פנינה ומג'ד, גדי. אמא שלי, פנינה, הגדירה את הרגע הזה כקרן של אור בתוך האפלה. והמחשבה שנקרא את מוחה בשנת חיי הראשונה והטרידה אותה יותר מכל הייתה שאני אלמד בבית ספר ערבי ואכתוב ועדה ערבית לפני שעדה עברית, אבל לאלוהים היו תוכניות אחרות. מלחמת ששת הימים. אני מבטיח לך, ילדה שלי קטנה, שזאת תהיה המלחמה האחרונה. שוב מלחמה. שוב פנינה בשכם, הפעם עם מג'ד וגדי. מסביב שמועות על חורבן גדול קרב ובא. חדשות בערבית שמבטיחות שתל אביב כבר נכבשה. השכנים מסביב רוקדים ואומרים שאין לנו יותר מדינה. פנינה מודאגת, חסרת שינה. ולפתע פתאום, מתוך החשיכה, מגיעים חיילים משונים, שעוד לא נראו עדיין בשכם. הם לא נראים כמו חיילי הליגיון הירדני, אלו הם חיילים ישראלים. והם מחפשים שם גברת אחת, שהם קיבלו פקודה לבדוק ולדעת מה שלומה. וקוראים לפנינה. ומפקד המחלקה שואל אותה מה הוא יכול לעשות למענה. והיא מבקשת ממנו רק דבר אחד, קח אותי מכאן. אני רוצה לחזור הביתה. אני הולך אלייך כל ימיי, אני הולך אלייך מסונבר. פנינה ומג'ד וגדי הקטן
עולים על טנדר ונוסעים חזרה למדינת ישראל. שם פוגש גדי בסבא יפת. אני חוזר מארץ לא זרועה, מושיט ידי ללטוף את שערי. סבא יפת מחליט לאחר זמן מה להיפטר מהמכשפה. פנינה ומג'ד, שהפך בינתיים להילל, עוסקים בהוראה. ולגדי נולד אח קטן שמקבל את השם עופר. כמו ציפורים חגות, ולשניהם מצטרף אח נוסף בשם טל. הנני כאן, כמו אבן בגדר, כמו סלע, כמו באר. וכולם גדלים ומתחנכים בעברית בדיוק כמו שאמא רצתה וחלמה, והמורה פנינה הופכת למנהלת פנינה, וגדי מביא לעצמו עוד פנינה. אני חוזר באלף גלגולים, ופנינה החדשה מולידה לו את יהונדב, ואת רחל, ואת יפתח, ועופר מביא את ענבל, ושניהם יחד מוסיפים את עומרי, ואת אליה, ואת אדם, ואת גורי, וטל מביא את עינת שמולידה את בן, והנה הם כולם כאן, לכבודך אמא, בשבילך, ביום חגך, אוהבים אותך מאוד, כולנו. אמא יקרה לי יקרה, אמא יקרה לי יקרה, שיר קטן אשירה לך, כי אני אוהב אותך, אוהב אותך, אוהב אותך. אני מאחלת לך הרבה בריאות, ושתמשיכי לתת לנו את הכוח הנפלא שלך והאהבה הגדולה שלך, שאת מרעיפה בלי סוף על כולנו. אני מאוד אוהבת אותך. מזל טוב סבתא. מזל טוב. טוב, מזל טוב סבתא. מזל טוב פנינה. גם מגורי, רוצה להגיד? עד 140. הרבה אהבה לכולנו. מה נאחל לסבתא פנינה? מה נאחל לאמא פנינה? מזל טוב. מזל טוב אמא פנינה, אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד, בת 70, ילדה צעירה, מאוד אוהבים אותך, תרגישי טוב, אנחנו איתך כל הזמן, ביי ביי. מזל טוב. מזל טוב. מזל טוב. סבתא מזל טוב, את הסבתא הכי טובה בעולם, וגורי תאמרי מזל טוב. וגם גורי חושבת ככה. מזל טוב, ביי. יופי. שלום סבתא, מזל טוב. ותודה על כל הדברים שאת עושה בשבילנו. ועל האוכל שאת מביאה לנו כל שישי. ותודה. ומזל טוב. אז בסבתא. אז אני מאוד אוהבת אותך. ומזל טוב. ואני אוהבת להיות אצלך. סבתא, אנחנו אוהבים אותך. מזל טוב. יופי. מזל טוב. כן, אני רוצה לאחל לך הרבה מזל טוב. ושתחי תמשיכי כמו בת 50. שתהי צעירה לנצח. אני רוצה לברך אותך אמא יקרה, באמת יקרה, שתזכי לעוד הרבה שנים של חיים טובים, נחת, הרבה נכדים, הרבה שמחה, בריאות. תמשיכי לעשות לנו רק טוב. תשתדל להחזיר לך גם הנני כאן כמו ציפורים חגות, הנני כאן מביט מן
הנני כאן, כמו אבן בגדר, כמו סלע, כמו באר. אני האיש אשר תמיד חוזר. אני חוזר באלף גלגולים, אני נזיר בין מלך וקבצן, ובלילות בבכות השואלים אני חולם וארבח בו בזמן. אני רוצה לאחל לך הרבה שמחה ונחת רבה. אני עוד מעט בן 44, ואני זוכר כל שנייה וכל רגע וכל מגע וכל מבט וכל תמיכה שהייתה לי ממך בכל החיים עד עכשיו ושעוד יהיה, אני יודע. אני מרגיש שעוד נכונו לנו שנים רבות של אהבה ושמחה. אני רוצה לאחל לך שתחווי נחת מכל היש הנפלא שנמצא סביבך ומכל האוהבים שקיימים פה בזכותך וכל הטוב הזה שנמצא סביבנו, שאת המקור והיסוד שלו והשורש שלו וההזנה האינסופית שלו. אני אוהב אותך מאוד ומאחל לך המשך חיים טובים ומניבים, ותודה על הכל, אמא. אני האיש אשר תמיד חוזר. ואת חיכית כמו האבנים וכמו הבור להלך במדבר, זריחות רכות נשקו אותך פנים, שקיעות כבדות נשקו אותך צוואר. כך ראיתיך יושבת ומצפה, ובעינייך אור ועצב רב, כך לקחתיך איתי אל אבואת היחפה עם כתר של זהב. הנני כאן כמו ציפורים חדות, הנני כאן מביט מן הגגות, הנני כאן כמו אבן בגדר, כמו סלע, כמו באר.